ערב טוב, היום היורצייט של האור החיים הקדוש, אז אנחנו נקדיש את השיעור לאור החיים, גילוי נשמת, כן, אור החיים זה רבי חיים ורבי משה, בנתר. טוב, והפרשה היא פרשת פנחס, יש מהלך מרהיב של האור החיים, ואחריו אני רוצה להמשיך אותו עם איזשהו רעיון עוד יותר יפה של השפת אמת. בסוף הפרשה הקודמת יש סיפור בעילום שם, כמו שאחד נתן פעם תרומה, צ'ק, הוא לא חתם כי זה תרומה בעילום שם, אז זה פרשה, סיפור בעילום שם, כתוב, והנה איש מבני ישראל, לא אומרים את שמו, בא ויקרב אליך את המדיינית לעיני משה ולעיני כל הדת בני ישראל, והם מבוכים פתח אוהל מועד, ויער פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקם מתוך העדה, ויקח רומח בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל קובתה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל. אז כתוב פעמיים איש ישראל. פעם אחת שהוא קרב אל המדיינית, ופעם שנייה שבאו אל החדר, ויבוא אחר איש ישראל, וידקור את שניהם את איש ישראל. שלוש פעמים, איש ישראל, איש ישראל, איש ישראל. מי הוא? סוד כמוס. לא הרבה זמן, כמו סוד של יהודים, בפרשה שלנו הסוד מתגלה, היא מספרת בשבחו של פנחס, ואז כתוב, בשם איש ישראל המוכה, אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן צלול נשיא בתב לשימוני. בשם האישה המוכה, המדיינית, כוסבי בצור, ראש ומות ביתיו במדיינו. אז רש"י אומר, למה גילו את השם? להגיד את שבחו של פנחס, שלמרות שזה היה הנשיא, הוא לא מנע את עצמו מלקנה לחילול השם, ולכן לכך הודיע כתוב מי הוא המוכה. אבל אם ככה, אז למה לא כתבו את השם בפרשה הקודמת, כשמספרים את הסיפור? למה מחכים אם זה פרשה שלמה אחר, עד עכשיו? אם בחרו שמה לשמור על הפרטיות, אז למה פה גילו? יותר מזה, מישהו יכול להסביר בשביל מה גילו את השם שלה, של המדיינית? מה הנפקות שלנו, מה השם שלה? אני רק שאומרים שהיא בת של איש מאוד חשוב במדיין, בסדר? מה צריך לכתוב את השם של השיקסה שאיתה היה... זמרי בן סלו, שיטה הוא חטא, בפרשה הקודמת לא פירטו את זה, מה עכשיו? בא אור החיים, לפני שהוא מתרץ, הוא מוסיף עוד שתי תמיות לשוניות. הוא אומר, כתוב, שביבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, וכתוב, ושם איש ישראל המוכה, אשר הוכה את המדיינית. המוכה אשר הוכה. למה עושים פעמיים? למה צריך לעשות פעמיים? הפעמיים יקרו אותו. יקרו אותו פעם אחת. אז מה זה כאן? המוכה השירוקה? דבר שני, אצל איש ישראל כתוב, ושם איש ישראל המוכה. אז קודם כל כותבים שהוא יהודי, ואחרי זה שיקרו אותו. קודם כל את התואר שלו, ואחרי זה את המאורע. בוא נסתכל איך אומרים את זה כשמזכירים אותה. כוזבי בצור, ושם האישה המוכה המדיינית, קודם כל מספרים שיקרו אותה, אחרי זה את האומה שלה, את המדיינית, אצלנו איש ישראל המוכה, אצלה האישה המוכה המדיינית, מקדימים את המאורע של ההכאה ואחרי זה המדיינית, מה ההבדל? אור החיים יש לו רעיון מדהים, הוא אומר בהרבה מקומות, שהשם של אדם מגדיר את המהות שלו, שזה כולם יודעים, אבל גם מבטא את שורש הנשמה שלו. עד כדי כך. אתם יודעים, יש, לפני שאני אגיד את האור החיים עם עצמו ואת הגמרות, כן, יש על זה זוהר, שכשבן אדם ישן, איך אנחנו מאירים אותו? אנחנו קוראים לו בשמו. מוישה, מוישה. חיים, ינקי,
יאנגי, יאנגי, הוא מתעורר. מה קרה? לא נגעת בו, לא טלטלת אותו, לא עשית לו כלום, רק אמרת את השם, אם היית אומר משהו אחר, הוא לא היה מתעורר. תגיד את שמו, הערת אותו. למה? כי השם זה חלק מההגדרה העצמית של הנשמה. ככה היא מושכת את עצמה. זה, אתה מדבר לנשמה עם השם של איש. זאת המשמעות של שם. עכשיו, אור החיים מביא, יש גמרא במסרת יומא בדף פי ג', רב מאיר עמד על התכונות של האנשים לפי השם שלהם. הוא התארח בזה אכסניה, שהבעלים שלה היה לו שם קידור, חף י' ד' ו' ר'. אז רב מאיר אמר, אני אצלו לא מפקיד את הכסף. למה? זה אדם רשע, אני לא יכול להאמין לו. למה? קידור, הוא אומר, זה פסוק. יש פסוק בדברים למד ב', כי דור תהפוכות הם. כי דור, זה אחד רשע. אז הקשר בין האדם לבין שורש הרשמה שלו קיים, אנחנו מבינים לבד, שנותנים את השם, שמגדירים את האדם. אומר האור החיים, לא רק אז, זה ממשיך כל חיי האדם. זה מפתח הלב, זה חלק מה... זהות העצמית של הנשמה. ככה היא מגדירה את עצמה, ככה היא רואה את עצמה, עם השם. אדם כשהוא רוצה להנציח את עצמו, הוא אף פעם לא מנציח את הגוף, הוא מנציח את השם שלו. כן, איך היה השם של בבל וואד? לנצח זכורנה את שמותינו. אדם מנציח את שמו. עכשיו, בא אור החיים ואומר שכשבן אדם חוטא, והוא פוגע בשורש הנשמה שלו, בקדושה של שורש הנשמה, מי שלוקה זה גם השם. על זה נאמר במשלי יוד, ושם רשעים ירכב. כן, אנחנו קוראים לזה שרי. שם רשעים ירכב. מה הפשט בזה? דבר חי שומר על טריות, דבר מת מרכיב. מקום הנביאה של החיים, הוא הקדוש ברוך הוא. כשאדם דבק בקדוש ברוך הוא, הנשמה, דבקה בקדוש ברוך הוא, אז הוא משפיע עליה חיים. מה זה חטא? חטא זאת מחיצה, זה מרחק בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. יש חיץ. ועל זה אמרו חז"ל בברכות בדף י"ח, הרשעים בחייהם קרויים מתים. למה הם רשעים קרויים מתים? כי הנשמה שלהם רחוקה ממקור החיים, הקדוש ברוך הוא. אז אומר האור החיים, כוח הרע הזה דבוק בהם, נכון? אז בוא נחשוב. החטא מביא איתו מוות, הוא יוצר עקב בנשמה. שורש הנשמה, אמרנו, מחובר לשם של האדם. אז ברור שרקב בשורש הנשמה מביא איתו רקב בשם. לכן שם רשעים ירכב, כמו שורש הנשמה. עכשיו, זה עיקרון אחד. שימו אותו בצד. נתון מספר אחד. נתון מספר שתיים. העבירה, החטא, של בעילת גויה. חז"ל רואים אותו כפגיעה בקדושת ישראל. זה דבר נורא ואיום. זה לא חטא כמו כל חטא. לכאורה מה פחות חמור? יש פחות איסורים של נידה, של זה לא קרת, זה לא קרת, זה הרבה יותר גרוע מהכל. זה פוגע ביהדות שלך. למה? כי אם בן אדם, mind you, מסכים שחלילה ייוולד לו ילד, שהוא יהיה גוי, הרי אמא שלו גויה, יסתובב איזה בן שלו, מזרעו גוי. זאת אומרת, לא אכפת לו מעם ישראל, לא אכפת לו מהמשכיות של עם ישראל, לא אכפת לו שהוא תמיד יהיה עם ישראל בכל מה שקשור אליו, אלא הוא מסכים שחלק ממנו, ילד שלו, בשר מבשרו או עצם מעצמיו, יהיה גוי, אז הוא לא כל כך יהודי, אם זה לא מפריע לו. ובאמת הדין הוא שהבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, זה לא נאמר על שום עבירה אחרת, לא נאמר מי שמחלל שבת, לא נאמר על מי שבועל נידה, לא נאמר על הריות, רק על הבועל הרמית. למה זו כזאת חומרה?
כי בחטא הזה תמונה עזיבה של כלל ישראל. החוטא נותן מזרעו לעם זר. זאת הכוונה. עכשיו, אנחנו רואים את זה בכמה מקורות. הרמב״ם בהלכות איסורי ביאה פרק י"ב, הלכה ז' כותב, עוון זה של לבוא על גויה, אף על פי שאין בו מיטת בית דין, אל יקם בעיניך, אלא יש בו הפסד שאין בכל העריות כמותו. כל העריות, תראו לכם משוגע בעל אמא שלו, או על בת שלו, או על אחות שלו, זה עדיין לא כמו לבוא על גויה. למה? שהבן מן הערווה, בנו הוא לכל דבר, הוא יהיה ממזר, אבל הוא יהיה בנו. הוא בכלל ישראל נחשב, אף על פי שהוא ממזר. ואילו בן מן הגויה אינו בנו. ואם לא אכפת לך מדבר כזה, אז אתה לא יהודי. הגמרה, יש גמרה במסכת עירובין בדף י"ט, שהיא מבילה. כתוב שמה שכל יהודי שחלילה נדון לגיהנום, בא אברהם אבינו ומוציא אותו משם, מיוט, אוקיי. ומוציא אותו משם אחרי 12 חודש. רשעים בגיהנום, יהודים, עד 12 חודש. חוץ ממקרה אחד. מה המקרה? ישראל שבאה לגויה. נמשכת אורלתו, ואין אברהם אבינו מכיר אותו. זה כאילו לא בן שלו. הוא לא מושך אותו מהגיהנום, כי זה לא יהודי זה. אחד בעל גויה. שמה ישראל. אז האור החיים בא ומסביר, מי שבעל הרמית הוא ישחית את נפשו. עכשיו, אמרנו שמי שמשחית את נפשו, משחית את השם שלו. אמרנו שמי שבעל הרמית משחית את נפשו. בואו נחבר את הדברים. יוצא שזמרי היה מוכה מכת מוות קודם שהרגו פנחס. מה פירוש? שורש נשמתו כבר מת בחייו. קבע בו האור האלוקי שמחיה את הנשמה. עכשיו נבין. ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינים. היו פה שתי הקאות. הקאה אחת, פנחס, הוא היכה את הגוף, הוא הרג אותו. אבל לפני כן קדמה לזה הקאה הקודמת, שהרגה את הנפש. ומי היכה? זמרי היכה את עצמו, שהוא בא על המדיינית. עם החטא הזה, הוא עצמו הרג את הנשמה. אומר האור החיים, אני מצטט, מעת אשר גאל נפשו, גאל עם עין, שהוא מגעיל, הוא בא עליה, הוקה מכת נפש הישראלי, שהיא כינוי נפש קדושה נקראת ישראל. אז אם ככה מסביר האור חיים את הפסוקים, את הפסוק, בוא נקרא, המוכה, זה שפנחס הכהו, אשר הוקה את המדיינית, זאת אומרת שהוא כבר הוקה קודם, בנפש, הוקה עוד קודם, מי? את המדיינית, כשהוא היה עם המדיינית, זה הוא עשה. ואז אומר האור החיים כתוב, ושם איש ישראל, איש זה איש רם מעלה, היכו את שם איש ישראל. מי היכה את שם איש ישראל? את השם? את השם יהודי שבו, את שורש הנשמה שבו, מי היכה? זמרי הרג את עצמו. כן? שהנפש שלו לא תהיה קשורה בשורשה לעם ישראל. כי השם מבטא את הנפש, ולבעול הרמית זה מכה בשורש הנשמה של האדם. זה פגע בשם איש ישראל. עכשיו הכל יסתדר לנו. האור החיים מסביר שהכתוב הזכיר את השם של זמרי, כן? ואמר לנו, אתם יודעים מה קרה לזמרי? השם זמרי התאחד עם השם של המדיינית. נהיה להם שם אחד, הם התאחדו נבך. השם של היהודים, השם של הגויה, הוא הלך אליה. הוא ניתק את שורש הנשמה שלו מעם ישראל, והלך שם אליה למדיין. וככה הוא גזר על עצמו רכב ומיטה. שמו בישראל הוקע כשהוא חטא.
לכן אצל זמרי הכתוב הקדים להגיד איש ישראל, כן? זה מה שהוא קה. הוא רצה ללמד שהקה חלה על השם שלו הזה, השם היהודי שלו. לומר שהקה באה לו בשם איש ישראל, שהיא ענף הקדושה. לעומת זאת אצל המדיינית, יש מוזכרת רק הקה אחת. הרי ברור שלא עיקו את הנשמה שלה, כן? לא היה לה קשר מלכתחילה לקדוש ברוך הוא. מה עיקו? רק את הגוף, הייתה לה הקעה אחת. ולא הקדימו את השם שלה להקעה, לא היה לה איזה שם קדוש, ההקעה היא רק לגוף, לא לשם. אי אפשר להקות שם של מדיינית, היא בחייה קרויה מוכה, קרויה מיתה, ושמה מוכה ועומד. כן? כי שם עקום הוא שם הקליפות, שכולן הן בחינות המיתה, כך הוא. זה ההתחלה של אורח חיים. יפה, רעיון מדהים, שמסביר לנו קודם כל כמה חמור זה שבן אדם, נניח בחוץ לארץ, הוא חושב מי רואה, מי יודע, הולך לזה גויה, אוי ואבוי לחיים שלו. זה דבר אחד. ובית, הדבר השני, עוד יותר חשוב, זה להבין שחטא גורם לרכב ולרכב בנשמה ולרכב בשם של האדם. זה וורט אחד של אור החיים. האור החיים לא עוצר בנקודה הזאת. הוא מביא אותנו עד לפה, ואז הוא עושה, קוראים לזה היום לפרסס. הוא עושה תפנית פרסה. הוא לא משאיר את זמרי בן סלום מחוץ לכלל ישראל. אור החיים אומר שיש שני סוגי חטאים. יש חטא חמור, שטחי. ויש חטא עמוק, חודר לנשמה. מה זה חטא שטחי? חטא זה חטא. לא תמיד. יש לפעמים שבן אדם נופל, אבל זה לא מבטא את האישיות שלו. זה לא. ויש לפעמים שבן אדם נופל, וזה הוא באמת. ככה הוא. למה הוא חוטא? כי הוא חטא. כי הוא בן אדם רע. כן. פעם היה שיר כזה ביידיש, שיהודי לפעמים משתקר, אבל גוי חייב להשתקר. כי הוא גוי, שיקר איזר, טרינקן מיזר, ולריזה גוי. הוא שיקור, כי הוא חייב לשתות, כי הוא גוי. זאת אומרת, יש לפעמים שבן אדם קורא לו, ויש לפעמים שזה מבטא אותו, שהוא כזה. כן, אני לא יודע, פעם, חושב שפעם סיפרתי, שהייתי זכיתי להיות, כשהשופט אגרנט ז"ל הרצה, והוא לימד אותי, והוא לימד על איזושהי הרצאה, על נושא של, היה פסק דין, של שוטר שירה, ומישהו שברח ממשמורת, והמשמורת הייתה לא חוקית, הוא היה אסור לו לעצור אותו. כן, הוא ירה באוויר ופגע בו, הוא הרג אותו. אז את השאלה, אם זה גם מוות ברשלנות, או הריגה, אז אני ככה, בסוף השיעור, שואל אותו, השופט אגרנט, למה זה לא היה רצח? למה? כי זה תוך כדי ביצוע עבירה. אם הורגים מישהו תוך כדי ביצוע עבירה, זה רצח. אז לפני שהוא ענה לי, הוא אמר לי, אני אתן לך שלוש תשובות. אחת לגוף הדברים, זה בסוף. אבל קודם כל, אני אתן לך שתי תשובות אחרות. דבר ראשון, אומר, אבא של הבחור הזה, ישב באולם בכל הדיונים ואמר תהילים. אז הוא אומר, אז אתה חושב שזה עזר. ואז הוא כזה אומר לי בחצי אבלה, כן, גם אני חושב שזה עזר. בית הוא אומר, אני ראיתי אותו, הוא לא רוצח. זאת אומרת, אולי הוא רצח, אבל הוא לא רוצח. יש הבדל גדול מאוד. אחרי זה הוא הסביר גם לגוף הזו. בא אור החיים ואומר, יש מצב שבו בן אדם, הוא יצא מכלל ישראל. ויש מצב שהוא חטא, וזה חמור. וואלה חמור. קרה ולא צריך לקרוא, אבל עבירה מה שנקרא שטחית. לא לגמרי, היא לא מבטאת אותו. אני אקרא את לשונו. עוד יתבהר על זה הדרך, על פי מה שקדם לנו מדברי המקובלים, שלא יידח נידח מכל ניצוצות הקדושה, וכולם יזכו לבסוף לשוב למקום שממנו באו. והגם שיריע איש ישראל, אף יצריח נפשו, סוף כל סוף יחזור לשורשו. בסוף הוא חוזר לשורשו. למה?
כי הוא קשור לשם. הוא לא ניתק, הוא יתרחק, אבל הוא לא יתנתק. וזה הבדל גדול. אז שורש הנשמה הוא יהודי, ואף על פי ישראל, אף על פי שחטא ישראל. לפי העיקרון הזה, אומר האור החיים הקדוש, שלא זו בלבד שפנחה עסיקה את הגוף ולא את הנשמה, אלא שעד הרבה, כשהוא עיקה את הגוף, הוא הציל את הנשמה. כי בלי התאוות של הגוף, הנשמה חזרה לצור מחצבתה. היא חזרה להיות קדושה. היא חטאה בחטא נורא. היכו אותה, גם תנשום, הוא עיקה את עצמו. ואז כשפנחס עיקה את הגוף, בא שלב שלוש. הוא חוזר חזרה לצור מחצבתו. זאת אומרת, שלב א' הוא מכה את עצמו, את הנשמה שלו, עם החטא. שלב שני, פנחס מכה את הגוף שלו. שלב שלישי, הוא חוזר חזרה לצור מחצבתו. אז לפי ההסבר הזה, אומר האור החיים, בפרשה הקודמת, לא סיפרו את השם שלו, כי הוא איבד את השם שלו. בפרשה שלנו, מספרים את השם שלו, כי אחרי שיקרו בגוף שלו, הוא זכה בו מחדש. לכן סיפרו את השם שלו, כי הוא קיבל חזרה את השם שלו. זאת אומרת, בפרשה שלנו, זה לא אסון שלו, זאת הגאולה שלו. אני אקרא את הלשון של האור החיים. אחר מעשה, בשם ישראל יכונה. אחר מעשה, זאת אומרת, אחרי שיקרו אותו. הלמדת שלא נעקר משורשו. זה נפלא איך שהוא עושה את זה. ואז הוא אומר ככה, המוכה, זה שפנחס עיקה אותו. תגוף. אשר הוקה את המדיינית, אותו חלק רע שנדבק מהמדיינית, הוקה, הורידו לו אותו. ואז, הלמדת שחדל הפסדו מה שהפסיד בעבירה, ונפרע ממנו האבון בהקעתו של פנחס שהרגו, ומיטתו כפרתו. אז אם ככה, שפנחס עיקה את הגוף של זמרי, הוא החייה את הנשמה שלו, הוא השיב את שמו לישראל. עצוב. הרעיון הוא בעצם לקוח מרמב״ם. איזה רמב״ם? רמב״ם שכולם מכירים. רמב״ם בהלכות גירושין פרק ב' הלכה ח'. מה זה הרמב״ם הזה? תראו שכשאני אגיד כולם יגידו, מה זה? הכלל הוא שאדם חייב, אם הוא נותן גט, זה חייב להיות לרצונו. גט לא יכול להיות בעל כורחו. אם הגט ניתן בעל כורחו, זה מה שנקרא גט המעושה, גרמו לו לעשות, הוא לא עשה מרצונו, לא שווה גרוש. פסול, הגט לא תקף. הוא נותן וזה לא שווה כלום. עכשיו, בא יהודי, והוא חייב לתת גט על פי ההלכה. אישה לא יכולה לחיות איתו. נניח הוא מוכה שכין, או בעל פוליפוס, כל מיני דברים שאישה לא יכולה לחיות איתו בגלל מחלה שלו. עכשיו, הוא חייב לתת גט, הוא לא רוצה. אז מה עושים? אם אתה תכפה עליו, בית הדין יכפה לתת גט. אז זה לא ישווה כלום הגט שהוא נותן, כי זה גט המעושה. אז יש תרגיל, מה עושים? מקים אותו עד שיומה רוצה אני. שואל הרמב״ם, הרמב״ם בדרך כלל זה ספר, זה קודקס, זה ספר חוקים, אין בו שאלות ותשובות. פה זה יוצא דופן. הרמב״ם כאן שואל, מה עוזר הכפייה שהוא אומר רוצה אני? מה עוזר שהוא אומר רוצה אני? הרי הוא לא באמת רוצה. הוא רק אומר רוצה בגלל שמרביצים לו. אז זה נקרא רצון? זה ודאי שלא רצון. אז מה עוזר שהסקת את הרוצה אני בכוח הזרוע? עונה הרמב״ם, מי שתקפו יצרו הרע לבטל מצווה. היה לו יצר הרע, הוא לא רצה. והוא קה. עד שעשה דבר שחייב לעשותו, הוא לא נקרא אנוס. מה, אבל הוא אנוס, מרביצים? לא. הוא אנס את עצמו בדעתו הרעה, זאת אומרת, הוא, היה לו יצר הרע, היצר הרע זה האונס, הוא בתוך תוכו רוצה, היצר הרע קופה עליו, היצר הרע יתלבש עליו.
לכן זה שהוא לא רוצה לגרש, אבל מאחר שהוא רוצה להיות מישראל, בתוך תוכו הוא רוצה לעשות טוב, הוא רוצה להיות חלק, איש נורמטיבי, ששומע לביידי, הוא רוצה לעשות כל המצוות ולהתרחק מעבירו, יצרו הוא שתוקפו, יצרו תקפו, כיוון שהוא קה עד שתשש יצרו, ומה רוצה אני, אז הוא כבר גירש לרצון. זאת אומרת, יש באדם איזשהו רצון חיצוני, שמשקף את התשוקות שלו בשעת מעשה, אבל יש רצון יותר פנימי, שמשקף אותו עצמו, רצון של הנשמה שלו, רצון אלוקי, טהור מאוד. הנשמה הורגת לעשות את רצון השם. וזה משקף את המהות האמיתית שלו, שנובטת ברגע שאחרי. ברגע שאחרי הוא יצטער, או שהוא יגיד, אתה יודע מה? טוב שקפו עליי. באותו רגע הייתי קוקו, היצר הרע קפה אותי, עכשיו בדיעבד, איזה מזל שקפו אותי. טוב, כמו שכל בן אדם, שיש לו כל מיני דברים שהוא רוצה, אם הוא דוחה סיפוקים, אז ברגע שאחרי הוא אומר, איזה טוב שעשיתי את זה, טוב שלא אכלתי, טוב שלא התפתיתי. לעומת זאת, אם הוא נכנע לסיפוקים, ומספק אותם מיד, אחרי זה הוא אומר, איזה אידיוט, מה אכלתי כל כך הרבה, מה עשיתי את זה, למה הייתי צריך את זה, מה קרה לי, איך נפלתי. אז ברגע שאחרי, מה יוצא אצלו? האני האמיתי שלו. זה הפנימיות שלו. זה האמיתי שלו. הוא חוזר לרצון האמיתי והקדוש, וכשהוא קע הגוף, אז הנפש השתחררה מכבליה, והיא שבה אל שורש קדושתה. זה בדיוק מה שקרה עם זמרי. זמרי, הנפש שלו הייתה מוקה כשהוא היה בחטא, יחד איתה. הוא היה עם המדיינית, גם הנשמה שלו הלכה למדיינית. אבל אחרי שהגוף הוקה, הוא נבדל ממנה, לא נשאר בו רושם של חטא. מיטתו טהרתו. לכן אחרי ההריגה קוראים לו איש ישראל. כך כותב אור החיים הקדוש, שכותב, זה כתבתי אם אפשר. ואתה מסנגר עליו. איזה יופי שסנגור, האור החיים הקדוש, אפילו על אדם שעשה מעשה לפני כל עם ישראל. עכשיו, יש אור החיים בבמדבר חבב פסוק י' ג' שמוסיף פה עוד משהו מאוד יפה, מאוד מאוד יפה. הוא מביא גמרא בסנהדרין בדף פי ב' שזמרי בן סלו היה לו עוד שם, שאול בן הכנענית. הוא היה משבט שמעון. ואז הוא שואל, למה הזכירו אותו? כשמונים את בני ישראל, את כל השמות, מונים את שאול בן הכנענית? אז הוא אומר, מה זה? התורה זה לא איזשהו ספר יוחסין או מפקד אוכלוסין, זה השמות שנזכרים מציינים קדושה. כן, אנשים ששואבים מקדושת ישראל. כן? על אחותים אמרנו זה שמר שאי מרכב, לא מזכירים אותם. כן, עליהם אנחנו אומרים ימח, שימם, שלא יזכירו את השם שלו. אז שם של רשע לא מזכירים, אז למה פה מזכירים שאול בן הכנעני? אם זה זמרי בן סלום, למה מזכירים את האיש הזה? והקושי עוד יותר, כי רשי במדבר חבב, פסוק ה' אומר, שהוסיפו את השם ה' לכל בית אב. למשל חנוך, הוסיפו ככה, ה' ובר. קראו להם החנוכי, ה' בהתחלה ויוד בסוף. ההוספה הזאת אומר רש"י, למה ה' ויוד, ה' בהתחלה ויוד בסוף? כי אומות העולם היו מבזים אותם, היו אומרים להם, מה אתם חושבים שאתם מתייחסים לשבטיכם? אתם סבורים שהמצרים לא שלטו באימהות שלהם? שלכם. אם בגוף שלכם הם שלטו, אז כאן בחומר בנשים שלכם. לכן הקדוש ברוך הוא הטיל את שמו עליהם. ה' מצד אחד, י' מצד שני, להגיד, רש"י אומר, מעיד אני עליהם שהם בני אבותיהם. וזה מה שכתוב בתהילים, שבטי ק', י' ק', עדות לישראל. ה-י' ק' האלה הם עדות שהשם מעיד עליהם לשבטיהם. כן, לכן אגב, גויים קוראים להם לאומים. אנחנו לא יודעים מי האבא, רק האמא. לאומים. האבא זה אצלנו, לבית אב. יודעים. יודעים. למה? כל שבוע הוא מעיד עליהם. אז כשאומרים
שם פה בין השמות, זה שמות של אנשים ששמרו את, על קדושת ישראל. נו, אז איך אתה מזכיר פה את, את, את זמרי בן סלו? התשובה של האור החיים, הוא נמנע עם שמות בני ישראל, כי הוא הכתים את הנשמה שלו לרגע אחד. הכתים נורא, אבל החטא לא ישיר בו רושם בל עם החטא. אחרי שהוא כגופו, מונים אותו פה. נפשו חוזרת לקדושת ישראל. ואומר האור החיים, וכן משמע, ממה שאומרים חז"ל, שאול בן הכנענית, שאול אומרים חז"ל, שהשאיל עצמו לדבר עבירה. אומר האור החיים, ידוע הוא שהשאלה חוזרת בעינה. מה פירוש? יש הבדל אצלנו בעברית בין הלוואה לבין השאלה. כן? אנחנו מלווים כסף, כי כסף לא חוזר אותם מטבעות שהלווינו, אבל אנחנו משאילים מעיל, כי אנחנו מקבלים חזרה את אותו מעיל עצמו. כן? אז ההגדרה של השאלה זה שזה דבר שנתת באופן זמני ואתה מקבל אותו חזרה. אז גם שאול, הוא השאיל את עצמו באופן זמני, מלשון השאלה, לדבר עבירה. השאלה חוזרת בעינה. כשהגוף שואל את הנשמה לזמן קצר לצורך החטא, הנשמה לא מתנתקת מקום מחצבתה. היא מתרחקת, היא לא מתנתקת. ובסוף, מה אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה? איך אנחנו מתחילים? אלוקיי, נשמה שנתת היא, שנתת בי, טהוראי. הנשמה טהורה. אז חץ זאת התרחקות מהקדוש ברוך הוא שהוא מקור החיים, והוא פוגע בשורש הנשמה, והוא פוגע בשם שמגדיר את שורש הנשמה, שם רשעי מרכב, ופרחס פגע בגוף של זמרי, אבל זמרי עצמו היכה בנשמה שלו. כן? הוא ישבע את השם שלו לשם של הבניינים. לא תמיד, לפעמים החטא לא עוקר את שורש הנשמה, שהוא לא מותיר רושם עמוק, שהחטא שטחי. ולכן זמרי הוא שאול בן הכנענית, לפעמים הגוף לא קונה את הנשמה, אלא רק שואל אותה, בלי לקנות בקניין הגוף. וכששוכחים כוחות הגוף, שווה הנשמה לשורש שלה, לקדושה שלה, היא שווה לתחייה. אז הפרשה הקודמת, הייתה בעילום שם, אחרי שהוא עיקו, אחרי שהוא עיקה את הנשמה שלו. ואז פנחס עיקה את השם שלו, הוא חזר להיות חלק מכלל ישראל, שעליהם אנחנו אומרים, לכל איש יש שם. זה אור החיים. אור החיים מדבר על חטא שטחי, וזה תמיד מזכיר לי, יש וורט כל כך יפה, מקסים של הבעל שם טוב הקדוש, שאומר שכתוב שכשאדם עושה עבירה, אז הוא בורא פרקליט, מלאך, מלאך רע, שמקטרג עליו. אומר הבעל שם טוב, שכשיהודי עובר עבירה, כל המלאכים שנוצרו מעבירות של יהודים, הם בעלי מום. למה? כי יש לו איסורי מצפון, וכואב לו הלב, יש לו מוסר כליות. אז הוא אומר, אז המלאך שנולד, הוא נבח לוקה בליבו, ולוקה בכליותיו, והוא גיבן ובעל מום וצולע, והוא מסכן, כי היהודי בעצם לא רצה אותו. הוא בתוך תוכו, כל כך החוק מזה. עכשיו, אני רוצה, בעקבות הוורט הזה, תזכרו את הקטע הזה של עבירה שטחית, לגשת ולהסתכל על הזווית של פנחס. עד עכשיו עסקנו בזמרי. בזווית של פנחס. בזווית של פנחס עוסק בשפת אמת. אז עכשיו דיברנו על אור החיים של שפת אמת. בפרשה הזאת של פנחס אנחנו רואים הדגמה של עקרון של שכר ועונש. כן? פנחס קינה להשם, הוא הרג את זמרי, ושכר זה ניתנה לו כהונה. רואים שכר, כתוב בתורה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנו את קינתי בתוכם, ולא קיליתי את בני ישראל בקינתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינן אלוקיו, ויחפר על בני ישראל. זאת אומרת, מה שהיה זה שפנחס לא היה צריך להיות כהן. למה לא? הרי בן של כהן, התשובה היא, הגמרא במסכת זבחים בדף קופה א' אומרת,
לא התכהן פנחס עד שהרג את זמרי. מדוע? מסבירים. הרי הכהונה ניתנה לאהרון ולזרו, אבל היא ניתנה לבניו שנמשכו יחד איתם, יחד איתו, ולתולדות שהם הולידו מרגע המשיכה ואילך. פנחס היה יוניקום, היה יוצא דופן, הוא נולד עוד לפני כן, אוקיי, ומצד שני הוא גם לא נמשך. למה הוא לא נמשך? אני לא יודע. הוא לא נמשך. אז תורשה אין, כי התורשה מתחילה מהאלה שנמשכו ואילך, ולהימשך הוא גם לא נמשך יחד עם אהרון. אז גמרנו, הוא לא בא לכל כהונה. איך הוא זכה לכהונה? רק על ידי זה, לא כירושה, אלא כשכר על זה שהוא הרג את זמרי. כן, חז"ל דורשים, אמר הקדוש ברוך הוא, בדינו שיטול שכרו. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. הוא זכה בכהונה בדין. ככה, לא מתנה, דין. לא. אנחנו אומרים בברוך שאמר, יש ברוך מרחם, הדבריות, ויש ברוך משלם, שכר טוב ויראה. אנחנו לא רוצים ברוך מרחם, אנחנו רוצים ברוך משלם. אז הוא קיבל ברוך משלם, בדין. נשאלת השאלה, למה דווקא במקרה הזה היה תשלום שכר בעולם הזה? אנחנו לא מכירים דברים כאלה. שכר מצווה בעל מלאכה. אם היה שכר שמשולם מיד, אני יודע שכשאני עושה משהו, אני מיד מקבל שכר, אין בחירה, נגמר הבחירה. כי כל בן אדם יעשה משהו כדי לזכות. אם אני יודע שכרטיס מסוים זוכה בלוטו, אני ישר קונה אותו. לא? כל בן אדם. אז אותו דבר, אם בן אדם ידע שהוא עושה מעשה X, והוא מקבל עליו שכר כזה וכזה מיד, אין בחירה. כל העם רציונלי יעשה את המעשה הזה. למה לא? מיד? אז אין שכר, ופה מיד נתנו לו שכר. יותר מזה, הכלל הוא מידה כנגד מידה. כן, חז"ל אומרים בסוטה בדף ח', במידה שאדם מודד, בא מודדים לו. אז תסבירו לי איפה זה מידה כנגד מידה. מה, איפה? הוא הרג, קיבל כהונה, הוא היה קנאי, קיבל, מה זה כהונה? כהונה זה מידת הרחמים, כהן זה חסד. הזוהר אומר בחלק ג' בדף שין ג', כן, זה גם מראה באבות, בפרק א' משנה ב', שאהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. אהרון זה ההפך מהדמות של הקנאי. ופה פנחס זה איזה מין קנאי מופלג. הוא מיצא את מידת הדין במו ידיו. מיינד יו, האם אנחנו מסוגלים להרוג מישהו? מאוד כועסים עליו, לא יודע. רב חיים שמולביץ פעם שם בשמואל שאל, נניח שאתה יודע על ילד יפה יפה, מתוק, אתה יודע שהוא בוודאות המלאכי. הסנהדרין, אני לא יודע, קבעו שהוא המלאכי. אתה מסוגל להרוג אותו? במו ידיך לחנוק אותו. אנחנו, יש לנו ביקורת על שאול. לא יודע, אנחנו מסוגלים? הוא הצליח, עשה את זה. לקח רומח, הרג שני אנשים, טרח. ועל זה מקבלים כהונה, כן, שמתאפיינת באהבה, ברכת עמו ישראל באהבה, בחסד. זה מידה כנגד מידה, איך? להפך, הרי אנחנו יודעים שכהן שרג את הנפש לא עולה לדוכן, פה הוא קיבל כהונה. באה שפת אמת, תמיד השפת אמת מבוסס על וורטים, על מהלכים של חילושי ערים, של הסבא שלו. פה הוא הביא מהלך של שאו זלמן מילדי, כן, בספר שלו התניה, איגרת הקודש פרק י' ח'. שם כתוב שכהונה היא דרגה רוחנית שניתנת לאדם כמתנה. לא בדין, אלא כמתנה. למה? מה יש? אז כמו אותה אני צריך להבין, כי זה דברים כל כך יסודיים וכל כך יפים. הפשט הוא פשוט. אדם מסוגל לעמול ולהגיע ליראת השם. יראת העונש, אולי גם יראת הרוממות. אדם יכול לפחד מדבר נשגב. אדרבה, ככל שמשהו יותר נשגב, אז מתעצמת היראה, כן? מהדין, אחרי 120, מי לא מפחד? פחד מוות. אוי ואבוי. כן? לא יודע, פותחים את ארון הקודש במונתני תוקף, או-הו, מלאכים יחפזון, וחילו רעדה יוחזון, וחילו רעדה, פחד.
מידת היראה היא דבר טבעי. כמה שהיא יותר נשגב, היראה יותר גדולה. אבל אהבה היא מידה שבן אדם מתקשה להגיע אליה, כי איך אני יכול לאהוב משהו שלא רק שאני לא ראיתי אותו, אני גם לא יכול לדמיין אותו. אין לי בכלל תפיסה בו. הוא כל כך נשגב שאני בכלל לא יודע מה הוא. אני רק יודע שהוא קיים ושהוא נשגב, שאני לא יכול להבין אותו בשכל הקטן שלי. נו, אז אני יצור עם גוף ועם השגה גשמית. איך אני יכול לאהוב אהבה של דבקות והתענגות במשהו ששונה ממני בתכלית, שהוא לגמרי אבסטרקט, לגמרי מופשט, לגמרי רוחני, ולגמרי לא מושג בחושים או גם בשכל שלי. איך אתה מתאהב במשהו כזה? זה הפכים. אז איך משיגים אהבה? אהבת השם, זאת מתנה של השם. זה חסד השם. לכן כתוב, כן, במדבר י"ח, ועבדתם עבודת מתנה, כן, אתן את כהונתכם. הכהונה היא עבודת מתנה. המתנה היא היכולת לאהוב את הקדוש ברוך הוא. זאת יצירה אלוקית. הוא שותל בנו אהבת השם. עכשיו, אהרון זכה לו ולבניו עד עולם בכהונה, שהיא אהבת השם שבאה כמתנה. היה כהן אחד שזכה באהבה, לא במתנה אלא בדין. זה פנחס, שהוא זכה לו ולזרוע אחריו לכהונה שהיא דרגה של אהבת השם שבאה מכוח הדין. איך? מה פשט פה? באה שפת אמת ואומר פה עוד איזשהו רעיון מאוד מאוד חשוב. מה קורה כשבן אדם אחד חוטא, אבל לעיני כולם, בפרסיה, וכולם שותקים, אף אחד לא מוחה, אף אחד לא אומר כלום. אתם יודעים מה זה מראה? למה הוא לא פחד לחטוא לעיני כולם? למה כולם שותקים? כי בתוך תוכם הם גם כאלה. הנגע פסע בכולם. הוא עשה מה שכולם רצו לעשות. הם רצו את זה בסתר, הוא עשה את זה בגלוי. הוא העיז לחטוא לפני כולם, כי כולם כמוהו. אין מי שיגיד לו כלום. לכן גם אף אחד לא אמר כלום. אז כשזמרי לוקח את המדיינית לעיני כולם, ואף אחד לא מוחה, פורץ נגף בעדה כולה. הרבב הזה דבק בכולם. מה הנגף בכולם אם הוא עושה? זכרון אף בעדה כולה, כי הם רואים ושותקים, אז גם אתם כאלה. בא פנחס והרג את זמרי לעיני כולם. הוא פרץ את הבעת השתיקה. מה הוא עשה באותו רגע? גם הוא עשה את זה לעיני כולם, ואף אחד לא אומר לו כלום. מה זה מראה? שכולם מזדהים דווקא איתו. קודם הם היו נבוכים, או אולי היה בהם גם איזשהו פן, לא יודע, לא כל כך, לא משהו, אבל הפן היותר עמוק שלהם הוא להזדהות עם פנחס. כי גם אצל זמרי זה היה שטחי. הפן היותר עמוק גם אצל זמרי עצמו היה קדוש. אז הציבור הוא בוודאי קדוש, ועם מי הוא מזדהה? עם פנחס. כן? לכן, בזה שהוא עשה את זה, הוא מראה שהציבור לא עובר לסדר היום, שדווקא מזדהים גם איתו. אדרבה, החזקה מתהפכת. העוז של פנחס להרוג ראש שבט לפני כולם מראה לנו שלכולם חרה מאוד החטא של זמרי, ובסתר ליבם הם רצו למחות. ופנחס עשה מה שכולם רצו לעשות ולא העיזו. אני לא יודע, אני לא הייתי מסוגל להרוג, אבל אחד שהורג אחד כזה, אז אתה יודע מה, אני לא מוכן. אז מכיוון שהרצון הזה פיים בכולם, הוא העיז לעשות את זה לפני כולם, גם ראש שבט. המעשה הזה עם
לכן החזיר את כולם לחזקת התארה שלהם. לכן כתוב בקנאו את קנאתי בתוכם. זה לא היה מעשה של יציאה מגדר הכלל, שבן אדם כועס ועושה משהו. להפך, הוא הכניס את המעשה הזה, את המעשה לתוך הכוונה של כלל ישראל, להראות שלא חטא אף אחד מישראל. ואם עושים משהו, אז יש מי שינקום, יש מי שיצעק. וזה שיקח את חמת המלך. עכשיו, אם ככה, צריך להבין עוד, אומר השפת אמת, תבין, אם הפעולה הזאת היא הייתה מתבצעת על ידי משה רבינו, זה לא היה מלמד שום דבר שגם האנשים הפשוטים היו כמוהו ורצו בסתר ליבם להגיב, להיות קדושים. כדי להראות את זה, אתה לא לוקח אדם מורם מעם, שהוא סולד במעשה של זמרי. אתה צריך לקחת אדם, פשוט עם, כמוהם, שבא מתוך העם. ואז אתה יכול ללמוד ממנו שכולם כמוהו מזדהים בסתר ליבם איתו ולא עם זמרי. לכן לא משכו את פנחס קודם. אמרנו, מה? למה לא משכו אותו? זה לא הסבירו. הסבירו שזה לא עובר בירושה, והוא נבח היה מאלה שכבר נולדו קודם. בסדר, אבל כשמשכו את כולם, למה אותו לא משכו? לא רצו, רצו להשאיר אותו איש פשוט. כדי שאפשר יהיה להגיד, הנה כולם לומדים ממנו, הוא אחד מתוך כולם. המעשה שלו מלמד על הכלל כולו. אז אם ככה מובן, למה הוא לא קיבל קודם כהונה? עכשיו, הבנו את זה. יש עוד נתון אחד נפלא שהשפת אמת אומר, וכל הפרשה תסתדר. הוא אומר, אדם, אתם יודעים למה הוא לא מקבל שכר בעולם הזה? אני תמיד אמרתי קודם, אז לא יהיה בחירה. הוא אומר, מי אמר שלא קיבלת שכר? קיבלת עוד לפני שעשית. מה? איך יכול להיות? בוא ניקח דוגמה. מצוות מילה. אני מל את הבן שלי. זה מצווה? איך עשיתי מצווה? נתנו לי כבר קודם מתנה את הבן. כשאני מעל, כבר קיבלתי מראש בן כדי למול אותו, שכר. אדם מפריש פאה מהתבועה, הוא קיבל לפני כן שדה וקיבל לפני כן יבול. אז מה הוא דורש שכר נוסף? השכר היה בעצם היבול שנתנו לו. על זה אומר איוב בפרק מ"א, מי הקדימני והשלם? מסברים חז"ל, כן, בויקרא רבא כ"ז, שזאת אמירה של הקדוש ברוך הוא. הוא תמה על האדם, אתה מבקש שכר? מי קילס לפניי עד שלא נתתי לו נשמה? מי מילא לשמי עד שלא נתתי לו בן זכר? מי עשה לי מעקה עד שלא נתתי לו גג? מי עשה לי מזוזה עד שלא נתתי לו בית? מי עשה לי סוכה עד שלא נתתי לו מקום? מי עשה לי לולב עד שלא נתתי לו כסף, דמים? איך קנית את הלולב עם כסף שמי נתן לך? השם. מי עשה לי ציצית עד שלא נתתי לו בגד? מי הפריש לפניי פאה עד שלא נתתי לו שדה? מי הפריש לי תרומה עד שלא נתתי לו גורן? מי הפריש לפניי חלה עד שלא נתתי לו עיסה? מי הפריש לפניי קורבן עד שלא נתתי לו בהמה? אז אם ככה, יש פסוק בתהילים ס"ב, לך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. כן? אם זה תשלם לאיש כמעשהו, למה זה חסד? תשלם זה בדין. התשובה היא לא בטח שזה חסד, כי קיבלת הרי תמורה עוד לפני שעשית את המעשה. אם נותנים לך עוד שכר, זה חסד, זה פעמיים שכר. שכר אחד היה שנתנו לך בן, עכשיו שאתה עושה בו מילה ואתה עושה בו מצווה, עוד שכר, זה כבר בונוס, זה כבר אקסטרה. לכן לא מגיע שכר. יש מעשה אחד יוצא דופן, שלא קיבלו בו שכר, שום דבר, לפני מעשה. מה זה? פנחס לא קיבל כהונה לפני מעשה, הוא לא קיבל כלום. הוא היחיד שהקדים מעשה לשכר. הכהונה ניתנה כמתנה, כשלפני כן היא נשללה ממנו, כדי שהוא יהיה כאחד האדם.
לכן עליו אפשר לומר, בדין הוא שיטול שכרו. זה המקרה היחיד והיוצא דופן, שבן אדם מקבל כדין ולא כמתנה ולא כחסד, כי לא נתנו לו קודם שום דבר. ומה הוא נתן? שני דברים הוא נתן. דבר ראשון, הוא מסר את נפשו. הרי זמרי, כתוב שאם הוא היה מתהפך והורג אותו, פנחס נחשב רוידף, היה מותר לו להרוג אותו. פנחס קם מיוזמתו שלו, עשה רגע לפני כולם, התעקע לידו איך יתקבל הדברים על ידי העם, איך זמרי יגיב. הוא היה היחיד ובודד בקנאות שלו, וסיכן את החיים שלו, בלי שום ציווי. כן? אז נכון, הוא סיכן חיים שהוא קיבל אותם מהקדוש ברוך הוא. אז אפשר גם פה אולי להגיד את זה? לא. למה? כי החיים לא ניתנו לו על דעת כן שהוא יסכן אותם, כדי למנוע את העבירה של זמרי. כי אין דין כזה למנוע. הרי כתוב, כל הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, אבל זה הלכה ואין מורים כן. אז את החיים הוא לא קיבל כדי לסכן אותם כדי להרוג את זמרי. זה הלכה ואין מורים כן. הוא לא היה חייב לזה, על פי דין לא חייב לזה. אז אם ככה כשהוא מסר את נפשו זה שלא מכוח הדין. אז הוא נתן לשכינה נתינה שעליה מגיע שכר. דבר שני, אתם יודעים מה הוא בעצם סיכן? לא רק את החיים שלו. את האפשרות להיות אי פעם כהן. כי הגמרא בברכות למד בית אומרת שכהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו. כן, יש זוהר על הפרשה שלנו בדף קוף י' ד' עמוד א'. מי שהורג את הנפש פסול לכהונה. הנוסח של הזוהר, מן דקטיל נפשה, פסול לכהונה. פסול לכהונה מי שקוטל את נפשו. אז פנחס סילק ממו ידיו את הזכות שלו לקבל כהונה. כן, הוא עשה מעשה שהיסוד שלו בשורת הדין, אז איך הוא זכאי להיות כהן שזה איש חסד כמו ששאלנו. התשובה היא הוא זכה מידה כנגד מידה, שכר שמורכב משני הדברים. הוא מסר את נפשו למות, בגלל זה פנחס חי חיי עולם. חז"ל אומרים, בירקות שמעוני רמז תשע"א, שפנחס זה אליהו, ואליהו יבשר טוב, נהיה מלאך, לא מת, ויבוא בימות המשיח, זהו, לא מת. דבר שני, על ידי שהוא מסר את האפשרות לקבל, לזכות באהבת השם כמתנה, אז הוא זכה באהבת השם, בכהונה, בדין. לא במתנה, בדין. נכון, את הכהונה הראשונה, כהונה שמקבלים כמתנה, זה שוללים מאדם שהורג נפש. אבל את הכהונה שבאה מכוח דין, אי אפשר לקחת בלי סיבה. משום סיבה. אי אפשר. זאת אומרת, אדם יכול להגיע לדרגה של אהבת השם כמתנה, רק מידת אהבה לא יכולה להישאר אצלו, אם הוא הורג נפש, אם הוא עושה דין, אם הוא קנאי. אבל אדם יכול להגיע לאהבת השם מכוח מסירות נפש. בדין. כשהנפש שלו יוצאת אל השם, והוא מוותר על הכל, על כל ההוויה הגשמית והרוחנית שלו, בשביל לעשות את רצון השם. ואז הוא זוכה באהבה, בדין וביושר. אהבה שזוכים לה בדין, לא לוקחים בו כי הוא נקט בשורת הדין. אדרבה, הרי זאת אהבה שזוכים בה מכוח דין. מה שאני רוצה לסכם עם ככה את השפת אמת, זה להראות כך. אדם לא זכאי על פי דין לשכר כלשהו על מעשר. אדרבה, השכר ניתן לו מראש לפני העשייה. כן? שכר שנותנים לו אחרי העשייה זה כבר אקסטרה, זה חסד השם. אדם גם לא יכול להגיע לדרגה של אהבת השם על פי דין. כהונה זה מתנה. כן, ככה מסביר התניא. אבל אדם כן יכול לזכות גם בשכר וגם בכהונה, בדין וביושר, באמצעות מסירות נפש. אז כן. אז מה שמלמד אותנו פנחס, זה שאם בן אדם יש בו מסירות נפש, בדינו שיטול שכרו. אז הוא מקבל את השכר. איזה יופי מסתכלים עכשיו על הפרשה. גם על החטא של זמרי מצד אחד, ואיך לימד עליו ארוחה עם סניגוריה, וגם על מעשה הקנאות של פנחס, שמלמד אותנו מה השכר הראוי שניתן למי שיש בו
מסירות נפש. תודה רבה רבותיי. יישר כוח אבי, היה מאוד מאוד יפה. תודה רבה, מאוד מדהים. שבת שלום. אוקיי, שבת שלום, להתראות.